היום אנחנו לומדים שבת דף נ"ח, אנחנו נתחיל מתחילת הדף. אם זוכרים, היינו במשנה באמצע רשימה של דברים שנשים לא יכולות לצאת איתם לרשות הרבים. אחד מהדברים היה כבול, ושמואל אמר, קבלה דעבדת, מדובר בחותמת של, שהעבדים היו לובשים, וזה המשמעות של כבול, שאסור לצאת איתו לרשות הרבים. אז הגמרא שואלת, ומי אמר שמואל האחי? באמת שמואל אמר כך? והאמר שמואל, יוצא העבד בחותם שבצווארו. דווקא שמואל אומר שהעבד יכול לצאת עם החותם שבצוואר שלו, אז למה בעצם במשנה כתוב, הוא מפרש שבעצם אסור, ובמאמר אחר הוא אומר שמותר. אז, וכתוב, יוצא העבד בחותם שבצוואר, הוא אומר במקום אחר, אבל לא בחותם שבצוותו. וההנחה שהקו הכפור במשנה, כשהוא אומר קו לדעבדה, זה משהו שמסביב לצוואר. אז הגמרא עונה לא קשה, הדה עבד לרבה, הדה עבד איו לנפשי. Okay, זה יעזור לכם ממש אם תסתכלו בטבלאות שעשיתי היום, כי יש הרבה ברייתות שנומד, ובברייתות האלו כל פעם נראה איזשהו קושי, ואז יגידו, זה במקרה הזה, זה במקרה הזה, הטבלאות מאוד יעזרו. אז עכשיו, כשהוא אומר שמדובר במשנה, שאסור לצאת, זה כשהוא עשה לעצמו, אם הוא עשה לעצמו, עכשיו למה שהוא יעשה חותם לעצמו? כדי שאנשים ידעו שהוא שייך לאדום מסוים, ואולי ינהגו אליו בכבוד, כי הם יבינו שהוא שייך למישהו. אבל זה יכול להיות שהוא יוריד. אבל אם האדון עשה לו, הוא יפחד ממנו, כן, הוא מפחד מהאדון שלו, וברור שהוא לא יוריד את זה. כן, ולכן דווקא מותר לצאת עם חותמת שכזו. אז בעצם יש לנו שני חותמים שונים. ועל זה דיבר שמואל כל פעם במשהו אחר. אז עכשיו הם שואלים, במה אם קימת להד שמואל דעבד לרבי? במאמר השני של שמואל, שציטענו עכשיו, שהוא אומר, יוצא עבד בחותם שבצברו, אבל לא בחותם שבקסותו, אנחנו מניחים שעכשיו שעבד לרבי. אם עשה לו רבו, בחותם שבקסותו, אמר לא, אז למה לא יכול לצאת אם חותם שבקסותו זה אותו דבר? הוא לא יבוא להוריד? אז אומרים, דילמה מפסה ומרתת ומקפלה ומחלה הקטבה. יכול להיות שזה ייפול, יישבר, והוא יפחד מהאדון, אז מה הוא יעשה? הוא יקפל את הבגד שלו, כדי ש... יש כנראה קצת פירושים שונים, אבל אני אלך בפירוש מסוים, שרשי אומר בעצם שאנחנו חוששים שאם האדון יראה שאין לו חותם, אז הוא יחס עליו, אז מה הוא עושה? הוא לוקח את הבגד, בואו נגיד, יש כאלה שמסבירו שזה על הראש שלו, הוא שם, יש את זה על הראש, אבל השאר זה כמו תלית שלובשים. כל שאר הבגד, במקום לבוש את זה כמו תלית, ושזה יגיע לצפה או משהו כזה, הוא בעצם מקפל את זה על הכתפיים, כדי לחסות את האזור בכתפיים ששם היה החותם. ולכן, בגלל זה, או לחסות איפה שזה היה אמור להיות, ולכן הוא מקפל את זה, ואז האדון לא ישים לב שאין לו חותם. וזה כבר אסור לטלטל ככה, כי זה לא דרך מלבוש, כי לרב יצחק בר יוסף, כמו שרב יצחק בר יוסף אמר במקרה אחר. אמר רב יצחק בר יוסף, אמר רבי יוחנן, היוצא בטלית מקופלת ומונח לו על כתפיו בשבת, חייב חתם. זה הוצאה. כי הד אמר לשמואל לרב חינן אבר שילה, כמו ששמואל אמר לרב חינן אבר שילה, כולו רבנן, אוקיי, אנחנו מביאים עוד חיזוק, כולו רבנן דבר אש גלותה, לא לבקי בשר בולי חתימי לבר מנח, תלו קפתי עליי דבר אש גלותה. כל הרבנים של רש גלותה, אוקיי, כאן יש פירושים שונים, האם זה מדובר רבנים שרש גלותה היה אחראי עליהם, כאילו היו לו את הרבנים שלו, לעומת הרבנים, שאר הרבנים, וזה אנחנו יודעים, לדוגמה, רב נחמן היה ידוע, גם הוא התחתן עם ילטה, הבת של הרש גלותה, והוא היה ידוע כרב של הרש גלותה, ואולי גם היו אחרים, אז זה אפשרות אחת, יש אפשרות אחרת, שזה לא דבר רש גלותה, אלא כל הרבנים, יש גם עוד כמה פירושים שונים, לא יצאו בסרבלי חתימה, עם בגדים, עם חותמת, לבר מנח, חוץ ממך, אוקיי, זה שמדובר, נראה לי, בכי הדה אמר לי,
כן, שמואל אמר את זה לרב חינן. הרב חינן היה, קודם כל הוא היה ידוע כעשיר, וגם כנראה היו לו יחסים טובים עם הריש גלותא, חוץ ממך, דלוקפת על עד בריש גלותא. הם לא מקפידים עליך. על מה הם היו מקפידים? שוב, יש פירושים שונים, אולי הם גבו איזשהו כנס, על, לא כנס, מס, על, על הבגדים האלו שלבשו החכמים, אולי לבשו איזשהו בגד חשוב, או אולי בכלל הבגדים הם גזרו, היה מס, והיו צריכים לבוש חותמת, שבעצם שלמו את המס. ולכן הם אומרים, כל הרבנים אסור לצאת עם זה בשבת, כי, כי היה חשש שמה הם יחסו, אם זה ייפול, כן, אז הם היו מכסים את האזור הזה שלא ישימו לב, שאין להם את החותמת, ולכן אנחנו רואים שלעשות כזה דבר אסור, כן? כי אז אולי ישים את התלית על הכתפיים, וזה יעבור המלאכת הוצאה. גופה. עכשיו אנחנו נכנסים קצת למשפט שציטטנו מקודם, של שמואל. אמר שמואל, יוצא עבד בחותם שבצברו, אבל לא בחותם שבקסותו. תניא נמי הכי, כאן נביא ברייתא מוכיח, חיזוק מברייתא, אחר כך נביא סתירה מברייתא. כן, זה גם עוזר, אם מסתכלים בדף, אז מקבלים הסתכלות קצת, כן, מה יהיה? אז יש לנו את דברי שמואל, יהיה חיזוק ואז סתירה. אז קודם אומרים, תניא נמי הכי, בברייתא כתוב בדיוק כמו שמואל, יוצא עבד בחותם שבצברו, אבל לא בחותם שבקסותו. הנה, כתוב בדיוק אותו דבר ששמואל אמר. ורמין היא, אבל יש סתירה לזה, יש ברייתא אחרת, כן, וכאן יהיה ברייתא ארוכה, שקודם נביא סתירה בין זה למה שציטטנו בברייתא הקודמת, ואחר כך נראה שנלך, כאילו, זה יהיה ברייתא ארוכה יחסית, ונדון קצת בחלקים אחרים של אותה ברייתא. לא יצא עבד בחותם שבצברו ולא בחותם שבקצותו, שימו לב, גם לא בצבא וגם לא בכסות. כן, קודם אמרנו, יוצא בחותם שבצברו, אך לא בכסותו. אז נגיע, בזה בזה הם מקבלים תשומה, שניהם לא מקבלים תשומה. אוקיי, לא החותם שבצברו ולא החותם שבקצותו, נראה אחר כך למה. כדי שמשהו יקבל תשומה, זה צריך להיות או אדם, או מאכל ומשקה, או כלים. אז נראה שהדבר הזה כנראה לא יוגדר כמו כלי. כלי זה משהו שמשמש את האדם, ונראה. ולא בזוג שבצברו, כן, יש זוג מסביב לצוואר של העבד, אבל יוצא הוא בזוג שבקסותו. זוג שבקסותו זה בסדר. וזה וזה מקבלים תשומה. הזוג, כן, הזוג זה פעמון. הזוג מקבל תשומה, או אם זה בצוואר, או אם זה בקסות. כן, הקסות זה הבגד שלו. ולא תצא בהמה, לא בחותם שבצוואה, ולא בחותם שבקסותו. אבל הבהמה אסור לצאת עם חותם שבצוואה, או עם חותם שבקצותה, ולא בזוג שבקצותה ולא בזוג שבצברה. כי הבעיה עם הזוג, שאנשים היו מוכרים את הבהמות, ככה היו שם שמים זוג. אז לכן זה נראה כאילו הוא מוכר. וזה וזה הם מקבלים תשומה. חותם והזוג על הבהמה לא מקבלים תשומה, כן, למדנו כבר שגם כשיש דברים על הבהמה, הרי זה לא נחשב כלי, כי זה לא משמש את האדם, אבל אולי כן משמש את האדם, טוב, נגיע, אז זה וזה הם מקבלים תשומה. אז עכשיו אומרים, כן, אנחנו חוזרים לבעיה הראשונה, שבעצם היה כתוב בברייתא, יוצא עבד בחותם שבצברו, ולא בחותם שבקסותו, וכאן בברייתא כתוב, לא יצא לא בחותם שבצברו, ולא בקסותו. אז למה שם הופיע שמותר בחותם שבצברו? למה, הד עבד לרבי, הד עבד אי ולנפשי. אפשר אולי לעשות בדיוק הבחנה שעשינו מקודם, שבעצם, יש שעשה לו רבו, ואז אין חשש שהוא יוריד וזה מותר, ויש את מה שעשה בעצמו, וזה אולי הוא כן יוריד, ולכן אסור. אז הגמרא דוחה ואומרת, לא, אפשר להגיד, איד ואיד איד עבד לרבה, אפשר להגיד ששניהם שעשה לו רבו, וכאן בשמתכת וכאן בשרתית. אחד עשוי מתכת ואחד עשוי תית. אוקיי, מה החשש? וחיד רב נחמן, אמר רבו ברבוע, דבר המקפיד עליו רבו, אין יוצאים בו. דבר שאין מקפיד עליו, יוצאים בו. זה של מתכת, אם זה היה נופל, הוא היה מרים והיה צריך להחזיר הביתה. אם כן, אנחנו לא חוששים עכשיו שהוא יקפל את ה... כן, זה שסביב הצוואר, אין את החשש שהוא יקפל את הביתו, אבל מה החשש? שאם זה ייפול, הוא ירים את זה ויקח את זה הביתה. ואז יטלטל ארבע מאות ברשות הרבים,
כי בעצם האדון ירצה שהוא יחזיר. אבל אם זה בשלטית, הרי זה יישבר ברגע שזה ייפול, והוא לא יבוא לטלטל את החזרה הביתה, האדון לא מקפיד על זה, ולכן אין חשש, ולכן מותר. Okay? ולכן אומרים, כשמותר, זה בתיק. כשאסור, זה במתכת. אז עכשיו, אז אומרים, החינם היא מסתבכת, זה גם הגיוני שכך, למה? מדקתני, זה וזה, הם מקבלים תשומה. כתוב במקור השני, איפה שאמרנו, מדובר במתכת, ששניהם לא מקבלים תשומה, לא אחותם שבסברו, ולא אחותם שבצוטו. עכשיו, היא אמרת שהמתכת, הניהודה לא מקבלי תשומה, הכלים דתו מקבלי תשומה. הרי כלי מתכת, אפילו אם אין לזה בית קיבור, כן, שזה כמו קערה, אלא זה שטוח, הרי אנחנו יודעים שזה מקבל תשומה. ולכן זה בא להגיד, החותם הזה שונה משאר כלי מתכות, וזה לא מקבל תשומה. אבל, היא אמרת בשלטית נען, הניהודה לא מקבלי תשומה, הכלים דתו מקבלי תשומה, אבל אם אנחנו אומרים, אם זה החותם הסומיתית, זה לא מקבל תשומה, אבל זה משמע שהחותם לא מקבל תשומה, אבל אם זה היה משהו אחר, זה כן היה מקבל תשומה, כן? כי שוב, למה זה לא מקבל תשומה? כי הכלי הזה לא משמש כלום, זה לא נחשב כלי, כן? הכלי צריך להיות שימושי למשהו, וזה רק סימן כזה, זה לא באמת כלי. ולכן, אבל זה חייב להיות, שאם זה היה כלי, זה היה מקבל תשומה. והתניא, הרי כתוב בברייתא, כלי אבנים, כלי גללים, כן, שעשויים מהצואה של הבהמות, וכלי אדמה, שזה בעצם התיק, שזה עשוי מאדמה, הם מקבלים תשומה, לא מדברי תורה ולא מדברי סופרים. זה לא מקבל תשומה בכלל, אפילו אם זה לא חותם, אלא אם, אפילו אם זה כערה, זה לא מקבל תשומה. אלא שמאמינא, של מתכת שמאמינא. ולכן אפשר באמת להוכיח שמדובר של מתכת. עכשיו בואו נחזור למשפט השני בברייתא, אוקיי? אני סידרתי את הברייתא בשלושה, כן? לשלושה חלקים בדף, אז בואו נחזור לברייתא השנייה. לא יצא עבד בחותם שבצברו ולא בחותם שבכסותו. זה דנו עכשיו, וזה וזה הם מקבלים תשומה, אמרנו שמדובר בתיק. עכשיו כתוב, ולא בזוג שבצברו, אבל יוצא הוא בזוג שבכסותו. וזה וזה מקבלים תשומה. הזוג כן מקבל תשומה, כן יוצאים עם זוג שבצבר, אסור לצאת עם זוג שעל הבן. אז בואו נכנס לגוף העניין. אז עכשיו אנחנו מתחילים מ-12 שורות מלמטה בערך, אממה. ולא בזוג שבצברו, אבל יוצא הוא בזוג שבכסותו. זוג שבצברו, אמר לא. מה הבעיה בזוג שבצברו? דילמה מפסיק ואל תלטויה. אולי, כן, זה יישבר, כן, החוט או משהו, ויבוא לטלטל 400 בקשות הרבים. אבל זוג שבכסותו נעמי לחוש דילמה מפסיק ואל תלטויה, אבל גם אותו דבר על הבגד. אז הכה במעסקינן, דמיכה במומחה. כנראה הם תפרו את זה טוב לבגד, ולכן אין חשש שמי פה. וחיד רב הונה ברית רב יהושע, כמו שרב הונה אמר, הבן של רב יהושע, זה ראינו לפני כמה דפים, כן, בדף של אתמול, דאמר רב הונה ברית רב יהושע, כלשהו ארוג לא גזרו. אם זה ארוג, אז לא גזרו. עכשיו זה קצת מוזר, אוקיי, אז בואו נגיד ככה, אם זה ארוג, אז לא גזרו, חשש שמי פה יטלטלו 400 ברשות הרבים. זה היה יפה אם זה היה המשפט של, זה היה ההקשר של רב הונא ברית רב יהושע. אבל אם מסתכלים בהקשר שלו, הוא דווקא דיבר בעניין חציצה במקווה. אם זה ארוג, הוא אמר, זה לא מהווה חציצה במקווה. ואז אמרנו, כן, כי אולי המים יכול להתחלחל, ובגלל זה. אבל כנראה אומרים, וגם אפילו זה היה גרסה אחת בדברי רב הונא ברית רב יהושע, אבל בכל אופן, אם נגיד ככה, הם פשוט שואלים את הלשון לכאן ואומרים, כמו ששם, כושהו הרוג, זה לא מהווה חציצה במקווה, גם כאן, לגבי העניין שלנו, כושהו הרוג, אין חשש שאני אטלטל 400 ברשות הרבים. זה לפעמים מה שנקרא להוציא משהו מההקשר בעצם, כי אם באמת מסתכלים בהקשר, זה לא בדיוק קשור, אבל אומרים, הוא אמר את זה ככה, בואו נגיד את זה גם כאן. אולי זה היה גם דרך לזכור, כמו שהוא אומר את זה שם, הוא אומר את זה כאן. רציתי להגיד, שמעתי, הבת שלי אמרה בשבת, היא עשתה קשר, כן, משהו מאוד יפה שאני לא שמתי לב אליו, שכל העניין עם המשנה, אני פשוט חוזרת למשהו מאתמול, בגלל שנזכרתי בדף של אתמול עכשיו,
במשנה היה כתוב לגבי תפילה במקווה, נכון? ואז הגמרא שאלה תפילה, מה דחר שמי, מה פתאום שמדברים על מקווה כאן? והיא אמרה שגם במשנה הקודמת, עם הבהמות, דיברנו גם, לא במשנה, אבל בתחילת פרק 50, זוכרים, במשנה הראשונה נראה לי, במראה, היה כתוב שם, כן, המשנה הראשונה במה ומה יוצא ובמה אינה יוצא, בפרק 5, יוצא גם על בבשר ונקה בחתן, בלוב דקים וקרומיה וכל זה, הוא מזין עליהם וטובלם במקומם, גם שם היה משהו עניין התפילה, זה מעניין, כן? מישהי דווקא שאלה אותי לגבי תפילה, מה הבהמות עושות, מה יש תפילה לבהמות, אבל רק שיהיה ברור, כי אולי לא הסברתי את זה מספיק טוב, כאן הכוונה אם הבהמה נכנסה למים והכלי עלה על הבהמה, אז אפשר להטביל את הכלי תוך כדי שהבהמה במקווה. אבל סתם מעניין ששם גם יש קשר לעניין תפילה, ולא שאלו מה פתאום מדברים על תפילה כאן ומנסים ללמוד מזה. אוקיי, אמרמה, שוב, בואו נחזור לגוף הברייתא שציטטנו, לא תצא בהמה לא בחותם שבצווארה ולא בחותם שבחסותה. Okay, לא בחותם שבצוואר, לא בחותם שבכסות, ולא בזוג שבצוואר, ולא בזוג שבכסותה, כן? אז כאן, לגבי הבהמה, אסור, גם זה וגם זה, כן? גם הזוג, גם החותם, לא משנה צוואר או בכסות, וזה וזה, הם מקבלים תומה, ואף אחד מהם לא מקבל תומה. אז שואלים, בזוג זה בהמה, הם מקבלים תומה, ורמינו. אבל כתוב, זוג של בהמה, תמאה. כתוב בברייתא, אם זה זוג של בהמה, זה כן תמאה. ושל דלת טהורה, אם זה זוג על דלת, זה טהורה, למה? כי הדלת מחובר לקרקע, והזוג נחשב מחובר לדלת שמחובר לקרקע, ואם כן, אין את ה... זה לא מקבל תומעה, כי כל דבר שמחובר לקרקע לא מקבל תומעה, והזוג כאילו, הפעמון כאילו מחובר לקרקע, כי מחובר לדלת. של דלת, ועשהו לבהמה, מה אם היה פעמון על דלת, ואז הורידו את זה, ושמו את זה על הבהמה, תמאה. אז זה הופך להיות כן תמאה, כאילו שוב, זה ראוי לקבל תומה. של בהמה ועשהו לדלת, אבל אם זה היה ראוי לקבל תומה של בהמה, ואז עשהו לדלת, אף הפי שחיברו לדלת וקבעו במסנרים, למרות שזה ממש מודק לדלת, והיינו חושבים שכבר פקעה תומה ממנה, לא, תמי. זה עדיין נשאר בתומתו, למה? שכל הכלים יורדים לידי תומתם במחשבה, כי ברגע שאני לוקחת מהדלת ואני משתמשת בזה לבהמה, אפילו אם אני חושבת לעשות זה מספיק כדי שזה יהיה ראוי לקבל תומה, ואין עולים מדי תומתם אלא בשינוי מעשה, וזה לא מספיק מעשה כדי לקבוע את זה במסמרים בדלת, צריך מעשה יותר רציני כדי להפוך את זה למשהו אחר, ולכן זה נשאר בתומתו, לקחו מבהמה ושמו על דלת. אוקיי, בכל אופן מה יוצא מכאן? שזוג של בהמה מקבל תומה. ובברייתא היה כתוב, זוג של בהמה לא מקבל תומה. אז איך אנחנו מסבירים? אז יהיה לנו, כפי שרואים בטבלה, תירוץ, קושי ותירוץ לקושי. אז מה אמונים? לא קשה, הדי לאמבל, הדלי לאמבל. בעצם לא, אין, יש הבדל בין אם יש אמבל שזה עושה רעש, ופעמון ריק, כשאין בו אמבל. אז אם יש לו אמבל, אז אנחנו נגיד שזה תמה, כן, זה כלי. אבל אם אין לזה אמבל, אז זה כבר לא נחשב לכלי. אז המורה שואלת אבל, מה נפשך? אוקיי, לא הגיוני. אם מה נהו, אם הפעמון זה כלי, אז אף פי דלי לאמבל, אפילו אם אין שם אמבל. ואי לב מנה, ואם זה לא נחשב כלי, אמבל משווה למנה. אם זה לא נחשב כלי, מה זה שיש אמבל בפנים וזה גורם לרעש, זה כבר הופך את זה לכלי, כאילו... או שנקרא לפעמון הזה כלי, או שלא נקרא לזה כלי, מה משנה אם יש אמבל או אין? אז אם אומרים לו, זה באמת משנה אם, כדי רבי שמוע בר נחמני, אמר רבי יונתן, דאמר רבי שמוע בר נחמני, אמר רבי יונתן, כמו שהוא אמר, מניין למשמיע קול בכלי מתכות שהוא טהור, אם יש כלי מתכת שמשמיע קול, זה שהוא טמא, זה יכול לקבל תומה, שנאמר, כן, כאן בענייני תומה בתארה, ובמדבר למד א', כן, מלחמה עם המדיינים, כל דבר שיבוא באש, תעבירו באש, שימו לב למילה, כל דבר, למה השתמשו בדבר? הם דורשים אפילו דיבור יבוא באש, אפילו משהו שעושה רעש כמו דיבור.
כן, ולכן דווקא שיש בזה קור, זה עושה קור, זה הופך את זה לכלי. עכשיו אומרים, אוקיי, אז בואו נחזור אחורן. יש לנו את הברייתא שציטטנו, לא תצא בהמה, לא בחותם שבצווארה, ולא בחותם שבצוותא, ולא בזוג שבצווארה, ולא בזוג שבצוותא. העיקר זה הזוג עכשיו, וזה וזה הם מקבלים תשומה. אמרנו, למה זה לא מקבל תשומה? כי אין בזה ענבל. אז במה אם קימתה? בתלי לענבל עכשיו, כן, הקמנו את זה ושאין ענבל. עכשיו יהיה לנו קושי שני על התירוץ הזה. אוקיי, אז תירצנו, הקשינו, מה משנה אם זה עושה הכל? אמרנו, לא, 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 זה באמת משנה. עכשיו שואלים משהו אחר. אם נגיד שאין בו ענבל, יש בעיה באמצע של הבריתה, במשפט לפניך. אם המציאתה, כתוב באמצע הבריתה, לגבי העבד, ולא בזוג שבצברו, אבל יוצא הוא בזוג שבצוותו, וזה וזה מקבלים תשומה. עכשיו, מה אמרנו? לעבד יש זוג בצבר או בכסות, כן? יש, הוא לא יוצא, לא, כן, לא יוצא בזוג שבצברו, אבל כן, בזוג שבצוותו. ושניהם מקבלים תשומה. עכשיו, אם מדובר, ואמרנו כבר שברייתא מדברת, כשאין ענבל, אז ידילי לענבל, מי מקבלי תשומה? איך זה יכול לקבל תשומה? ורמינו, וזה סותר ברייתא אחרת. העושה זגין למחתשת ולהריסה ולמטפחות ספרים ולמטפחות תינוקות, יש להם ענבל תמידים, אין להם ענבל תאורים. אם אין להם ענבל, כתוב שהם תאורים. אוקיי? ניטלו ענבליהם, עדיין תשומתם עליהם. אם היה להם ענבל וניטל ענבל, אז הם נשארים כראויים לקבל תשומה, אבל אם לא היה ענבל בכלל, זה לא מקבל תשומה. בואו נעבור על כל הדברים האלו. זג למחתשת, למה עושים למחתשת? הם אומרים, בשעת פיתום הבשמים, אם זה היה עושה רעש, זה היה עושה הבשמים, הכל טוב לבשמים, זה מוציא את, את הריח יותר טוב. הכל דווקא עוזר. הריסה לתינוקות, כן, כדי, כמו שאנחנו עושים, בהריסות, דברים שמצלצלים, שעושים רעשים, כן, הצלצולים, כדי שהתינוק ילך לישון, הוא יהיה רגוע יותר. מטפחות ספרים, זה מעניין, על ספרי קודש, כדי שאם אנשים היו מביאים את הספר תורה, אנשים כולם ידעו שהתורה מגיעה וינהגו אליה בכבוד. מטפחות תינוקות, כדי לדעת איפה הילדים, כן, היו שמים פעמונים, יש כאלה שיש, ראיתי, אני זוכר, נעלי ספורט שעושים רעשים כאלה. אוקיי, אז יש להם, אז שוב, אם יש להם ענבלים טמאים, אין להם ענבלים טהורים. ואז יש המשפט האחרון שנגיע בהמשך, שאם ניטל הענבל, הם נשארים כטמאים, למרות שאם לא היה להם ענבל בכלל, הרי הם לא טמאים. אז מצד אחד יש לנו את המקור שלנו, ששם כתוב, זוג שבצברה או בכסות מקבל תשומה, למרות שפרשנו לגבי הבהמה שאין לזה ענבל, אם אין לזה ענבל, למה מקבל תשומה? ולעומת הברייתא, שאומר שאם אין ענבל, זה לא מקבל תשומה. הנה מילה בתינוק, דלקה לעביד אלה, אבל כשהברייתא שציטטנו עכשיו עם המחתשת וכל זה, זה דברים שחייבים את הכל, בלי הענבל זה לא כלום. אבל הברייתא שלנו, אבל גדול, מדובר בעבד, בגדול תכשיטו לה, הפעמון משמש גם כתכשיט, ולכן אפילו אם אין ענבל זה עדיין מקבל תשומה, כי זה משמש ככלי, אף אגב דלה לענבל, אפילו אם אין. עכשיו, חלק אחרון היום, אממה. המשפט האחרון עכשיו בברייתא, שציטטנו עכשיו, עכשיו אנחנו כבר סטינו מהנושא, אנחנו מתמקדים דווקא במה שציטטו באותה ברייתא, ניטלו ענבליהם עדיין תשומתם עליהם. למה יחזו? עכשיו, אם ניטל הענבל, וכל הרעיון היה, כן, שצריך את הענבל בשביל הרעש, צריך את הפעמון בשביל הצליל, אז עכשיו למה זה ראוי אם אין ענבל? אז יהיו לנו שני פירושים, אחד של רבי, אחד של רבי, רבי יחלוק על הבית, ולכן הוא ייתן פירוש אחר. אמר רבי, הואיל שהאידיוט יכול להחזירו, הרי להחזיר ענבל לפעמון זה די פשוט וקל, אז לכן, בגלל שאפשר להחזיר את זה בצ'יק, הרי זה נשאר, זה נחשב כאילו עדיין יש בו ענבל. זה נשמע הגיוני, אבל מה טיברה, והרבה מקשה עליו ממקור הזה. הזוג והענבל חיבור, אוקיי? כתוב, זה משנה במסכת פרה, שהזוג והענבל נחשבים כמחוברים לעניין תשומה. למדנו כבר כזה, שאם אחד נטמא, גם השני, אפילו אם לא נגע בו תשומה, אם מזים על אחד מהם מהמחטאת, אם זה נטמא מתשומת מת, הרי הכל נטהר, כן, לא צריך המחטאת להגיע לכל וכו'. כל מיני דברים לגבי חיבור. בחיתם, הכי כמה,
אף אגב זה לא מחבר, כמה זה מחבר דמי. אם רוצים להגיד שהם חיברות, הרי זה נשמע, הם מחוברים רק כשהם באמת מחוברים. אם רוצים להגיד שהם מחוברים, אפילו כשלא מחוברים, כלומר, יש לי זוג, כן, יש לי פעמון, ויש לי את האימבה, ומזים את התת על אחד, או אחד נטמע, והשני גם נטמע, כשהם לא מחוברים, אי אפשר להגיד כך, כי בהתניה כתוב בברייתא, ולמדנו את זה כבר, מספורת של פרקים, כן, זה מספריים שעשויים משני חלקים, שהיו גם מפרידים ביניהם, ואיזמל של רהיני, זה הלהב של הנגר שהוא היה משתמש בו, כדי לבדוק שהכל ישר, כן, וזה היה חלק שהיה מחובר לחלק אחר, חיבור לתומה ואין חיבור להזה, הם מחוברים לעניין תומה, אבל לא מחוברים לעניין הזה. תאמרינה, ושאלו הזה, מה נפשב? איך חיבור הוא אפילו להזה? היא לא חיבור אפילו תומה, נעמי לא. כן, כמו שאמרנו, או שזה מחובר או שזה לא מחובר, למה פתאום אנחנו אומרים שזה מחובר לתומה ולא מחובר להזה? באמר רבה, אז איך רבה הסביר את זה? דבר תורה בשם הלכה חיבור, בין לתומה בין להזה. באמת מהתורה, כשמשתמשים בהם, הרי זה נחשב מחובר, גם לתומה, גם להזה. ושלא בשם הלכה, אבל אם זה עומד בצד ולא עובדים עם זה עכשיו, אבל מה? אבל ברור שהם מחוברים, אז אינו חיבור לא לתומה ולא להזעה. וזה יהיה הבעיה במה שהבעיה אמר. כשהם לא מחוברים לפי זה, יוצא שהם, אם הם מחוברים שלא בשם הלכה, אז כבר אנחנו אומרים שזה לא מחובר. אבל כשהם אפילו לא מחוברים, ברור שהם לא מחוברים, כן? אז כאילו, אם כבר כשהפסיקו לא בשם הלכה הם לא מחוברים, אז ברור שאם הם לא מחוברים בכלל, הם לא יהיו נחשבים כחיבור. אבל עכשיו בואו נמשיך הלאה בדברי רבא. אז אם מדבר תורה, בין לתומה בין להזעה, זה חיבור, ושלא בשם מלאכה, אינו חיבור לא לתומה ולא להזעה, אבל כזרו על תומה שלא בשם מלאכה, משום תומה, שהיא בשם מלאכה, נכון? בגלל שזה יהיה תמי, הצד, כן, השני יהיה תמי, אם זה בשם מלאכה, אם צד אחד, אז הצד השני כן יהיה תמי, אז שלא בשם מלאכה גם גזרו. ולגבי הזעה, על הזעה שהיא בשם מלאכה, משום הזעה שלא בשם מלאכה. בגלל שהזעה לא עובד, כשזה לא בשם מלאכה, אז גזרו גם שהזעה לא יעבוד, כשזה בשם מלאכה. ולכן עשו גזירות פה בשם, ולכן הגענו לחילוק בין התומעה לבין הזעה. כי תומעה זה חומרה, והזעה זה כולה, כי בעצם אנחנו נטיל. ולכן הגיעו, כן, אבל העיקר כאן, שאם עושים הבחנה בין שם מלאכה, שלא בשם מלאכה, אז ברור שהם כבר לא מחוברים בכלל, ברור שאינם נחשבים לא מחוברים, ולכן הוא דוחה את הבעיה שניסה להגיד, בגלל שאפשר לחבר את זה בקלות, הרי זה נחשב מחובר, לא יכול להיות לפי רבא, אלא אמר רבא, ובזה נסיים, הועיל וראוי לה כשואה גבי חרס. כשיש את הזוג סביב הצוואר של העבד, הרי זה יכול להשמיע קול, איך זה יכול להשמיע קול? אפילו בלי האימבל אפשר להקיש את זה על גבי חרס, ולעשות רעש מזה. ולכן, זה, למרות שאוקיי, ורשי כאן מפרט, הוא נכנס לתוך סוגיה אחרת, שאם יש כלי שהיה בו נקב מאוד קטן, או בכלל בלי נקב, ואז פתאום היה בו נקב. אם הנקב מספיק, כן, פחות זה גדול, אבל לא גדול מדי שרימון יכול להיות בתוך הכלי. למרות שזה לא יכול לשמש כמה ששימש מקודם, הרי זה עדיין משמש ככלי שאפשר לשים בו דברים, אפילו שאי אפשר לשים בו משמשים בו נגיד, כי הם יפלו, אבל כן אפשר לשים שם רימונים, ולכן עדיין יש לזה שימוש כמו שהיה מקודם. אז גם כאן עם האימבל, אפשר לשתמש בזה במה שהיה מקודם, ולכן שוב, כלי שיש בו נקב שיכול עדיין להחזיק רימון, עדיין מקבל תומעה למרות שיש בו נקב גדול. כנל לגבי הפעמון בלי האימבל, בגלל שאפשר עדיין להשתמש בזה לא באותה צורה, אבל עדיין אפשר לעשות רעש אם זה הם רוצים, אז זה עדיין נשאר כמקבל תומעה. אוקיי, ובזה נסיים להיום, ונמשיך מחר בעוד עניינים.